אל תיבהלי. זה לא כל כך נורא מה שאני הולכת להגיד לך. אל תיקחו באופן אישי את המפתש, מדי פעם זה בא. אל תיקחו את זה אישי ואל תעלבו לי, תעשו בטובה. פשוט זה עוזר לי להשתחרר שאני מדברת ככה. שאם הייתי מדברת בקול שלי האמיתי, שככה אני גם לא יודעת מה הוא כזה, אז לא הייתי נהנית, אה? ככה אני נהנית. אז ככה, אני באה לי כאן מעש, רוח עמודו. בסדר, רציתי שאני אעשה ככה, תראי. ואתה סיסו, זה הכל. ביטוי, ביטוי לאישה ביום האישה, מה יש? אתם יכולים לעזור לה, כי אם נסתמכת עליי זה בעיה.